בפורים אנחנו שרים שיר שישה נשיא עקב, צהלו וסמכו, בירויסום יחד, תחילס מרדכי. הם ראו את תחילס מרדכי. מה הפשט שהם ראו את תחילס מרדכי? רק תחילס הם ראו? הם ראו עד כמה שאני יודע, עוד כמה דברים, לבוש מלכות, תחלת וחור, עטרת זהב גדולה וסך יחבוץ וארגומון. ואז הוא הרשו שן צהלו וסמכו, נכון? אז למה זה רק תחילס? אז א', יכול להיות שזה פשוט המילה הראשונה, לבוש מלכות תחילס, אז אומרים אותו תחילס וחור וחולו, תחילס שושנת יעקב צהלה ושמחה, בראותם יחד תחילת וחולו של מרדכי. האמת היא שהנושא הזה הוא כבר במגילה עצמה, זה קיים. במגילה עצמה אתה רואה ככה, ומרדכי יצא מלפני המלך בלבוש מלכות, תחילת וחור ועטרת זהב גדולה, זאת אומרת, תבוש מלכות היה תחילס וחור, עטרת זהב גדולה, זאת אומרת, סוג של כתר, ותכריך בוץ וארגמן, ותכריך, כאילו משהו כרוך אותו, זה לא לבוש, אלא תכריך כמו גלימה של בוץ וארגמן, כן, עד היום בלטינית, כשרוצים להגיד שהוא מלאך, אומרים שהוא לבש ארגמן, כן, תכריך בוץ וארגמן, והעיר שושן צהלה ושמחה. דרך אגב, אם אני לא טועה, אז את הצבע ארגמן, הרומאים לקחו מפרס, זאת אומרת, זה הגיע דרך יוון, היוונים, כבשו הרי את פרס, כבשו את פרס, הם מאוד מאוד התלהבו מהארגמן שהיה שם, היה שם כמויות אדירות של ארגמן אצל מלכי פרס, שהיו מאוד עשירים, ומשם הם לקחו את הקטע הזה של ארגמן, כי בבסיס לא היה את זה אצלם, אצל היוונים, למרות שחלזונות ארגמון כקוצים שהם מייצרים את צבע הארגמן, ודאי, אולי גם תחילש, זה עוד ויכוח, אבל שהם מייצרים את צבע הארגמן, זה קיימים שם הרבה, אבל ההיסטוריונים מדברים על זה, אבל זה לא ממש הנושא שלנו עכשיו. בכל אופן, אבל יוצא מלבוש מלכוס. ואז הפסוק ממשיך ואומר, ליהודים הייתה אורה ושמחה וששון ויקהל. זה קשור אחד לשני? לא. לא חייב להיות שליהודים הייתה אורה ושמחה קשור למרדכי יוצא מלפני המלך. אבל הגאון בא ואומר, ואחרי הגאון נשמע מהדברים שזה גם מה שרש"י מתכוון, הגאון בא ואומר, מרדכי יוצא מלפני המלך, בלבוש מלכות, אומר לבוש מלכות פירוש טליס של מצווה. מרדכי יצא מלפני המלך, לבוש בטלית, טלית של מצווה. כמו שכוסוב בזויה, למה טלית של מצווה נקרא לבוש מלכוס? למה זה נקרא לבוש מלכוס? אומר הגאון ראיה, כמו שכתוב בזויה, עטיף את המלכוסה. בדור הקדוש כתוב, בתיקון איזויר, תיקון יוד, כתוב, כל מנדייס עטף בעיטופה דמצווה, כאילו אסקין קרוסאי אלה קודשו בריחו, וזה נקרא עטיפה דמלכוסה. יש גם לושן שהוא מביא פה, הוא מביא פה לושן לבגועס של הפירוש הגרול המגילה, אומר, איס עטף בעיטופה דמצווה, ארבע סעד יקשוי דמלכה טליון מארבע זיוון, אלה שארבע עדים של המלכות של הקדוש ברוך הוא תלוי מהבגד שלו, זה בגד של מלכוס, מצווה המלך, מדוע אתה עברס מצווה המלך, אומר, וזה בעצם מצווה המלך, זה הבגד של מלכוס של הקדוש ברוך הוא, עטרת זהוב ולבוש מלכוס, תחילס, שאין ציציס, לבוש מלכוס. ציציס זה לבוש מלכוס, ובעיקרון אנחנו גם קוראים לזה לבוש עבדות, אבל זה גם, כמו שזה לבוש עבדות, זה גם לבוש מלכות. כי גם כשמרדכי יוצא פה בלבוש מלכוס, זה לא אומר שהוא המלך במקום אחשוורוש. זה אומר שהוא קשור למלך, שהוא מחובר למלך, זה אומר שיש לו דרגה מאוד מאוד גבוהה אצל המלך, שהמלך חופץ ביה קורי. אבל יש פה דרגה קרובה מאוד למלך. ואותו דבר גם הבגד והחוט חיילס, הציציס שהקדוש ברוך הוא נתן לנו, מרמזים על החלק הזה. עכשיו, בעטיף את המלכוס, אומר, עכשיו מסביר הגאון, תחילס זה תחילת שבציצית, וחור זה מלשון חבר. מה זה חיוור? לבן, נכון? חור זה לבן. ואז זה חור, הלבן שבציציס, כתרגומוי. עכשיו, אז דבר ראשון, יש לו לבוש מלכוס, שעשוי מתחילס וחור. אז שים לב, יש פה לבוש מלכוס, מה זה? הבגד עצמו. הבגד עצמו, תחילס, זה התחילה של הציציס, וחור, זה הלובן של הציציס, והתר עזוב גדוי לו, הוא תפילין שבראש, זה התפילין, התפילין שבראש, וסחריך בוץ, וארגומון, תחריך בוץ, זה הרצועות, וארגומון, הוא אומר, ארגומון זה תפילין של יד. טוב, למה... זה לכאורה פשוט מה הוא מתכוון, כי ארגומון, השני של ארגומון זה הרי מלכוס, קיצר. אבל ארגומון, ארגומון אין תפילה של יד, כי מתפילה של ראש לתפילה של יד יש ארבע דרגות. מתפילה של ראש לתפילה של יד יש ארבע דרגות. עטרת זהוב גדולה לתפילה דרישא מסתרא דאימא, ששום זהוב, כמו שכתוב להשם מצופן זהוב, ואין ניקרס גדוילו, הי רב רבה. אויסיאס גדוילויס, ויוסר המלך הסתבט, והתמנות טבעס דדרויה, בסדר, יש פה אריכס,
בעניין הזה. אבל בכל אופן, מה שנוגע לעניין, הנה, אתה רואה פה שהגוין מסביר, הגוין מסביר שיש פה מרדכי יוצא מלפני המלך, היה בציצית ותפילין, וזה נקרא לבוש מלכוס, הבגד של הציצית. תחילס, חוט תחילס, חור, חוט לבן. אתר אזוב גדולו, התפילין של ראש. תחריך, רצועס. תחריך בוץ זה רצועס. וארגומון, תפילין של יד. ככה הולך הסדר, זה הרצועס, זה התפילין של יד, תחריך בוץ וארגומון. מה? כן, או שכנראה שהרצועס ביחד, עם התפילין, תחריך בוץ וארגומון. שזה הרצועס והתפילין של יד. ככה יש לך פה את הסדר הזה, שכמו שמעמיד הגוהן בעניין הזה. עכשיו בואו תראו אחרי הגוהן את רשי. רשי אומר תחריך בוץ, מעטה בוץ, כן? בגד בוץ, תליס האוסוי להיסעטף. אז בעיקרון יכולנו להסביר שהוא מתכוון תחריך בוץ וארגומון, כן, תחריך בוץ שהוא מדבר פה, זה, הוא מפרש את זה על מילה אחרת מהגוהן. הגוהן הסביר את זה על לבוש מלכוס. אבל הוא אומר תחריך בוץ, תליס האוסוי להיסעטף. אז לכאורה, אני הבנתי פשט ברשי, בלי הגוהן, מה הכוונה? לבוש מלכוס תחילס וחור זה הלבוש הפנימי של התחילס וחור. לבוש פנימי של תחילס וחור, שזה האדם לובש על בשרו ממה, על לגוף, בצורה של לבוש, ועל זה יש תחריך בוץ. מה זה בעצם תחריך בוץ? תחריך בוץ זה סוג של בגד שהאדם עוטף את עצמו בגלימה הזאת. בסדר? ככה הולך הסדר של הדברים. אבל תראה עכשיו, אחרי שאנחנו רואים את הרשי הזה, אז איך אנחנו מסבירים את תחריך בוץ? איך זה שייך לבאר שושן, צהלה וסמים? או, יפה. אז אם מדובר גם על... אז א' צריך לראות מה השמחה הגדולה של עם ישראל כשהם בגזירת השמדה שמורדכי יוצא עם בקדים יפים על פי הפשט הפשוט. ואם מדובר על תחילס מורדכי, אז למה שושן עשייה כצהלה וסמיך או בירוי סמיח על תחילס מורדכי, אם מדובר על החוט של ציציס, למה החוט של ציציס משמח אותם? למה זה מסמל את הניצחון? מה כל כך חשוב בסיפור הזה של ציציס שהם ראו שלמורדכי יש ציציס? אין לו ציצית, למה שלא ילבש ציצית? מה הסיפור פה? הם רואים את מרדכי רוכב על הסוס ולכן הם שמחו? בשמחה רבה. זה כבר לא מדובר על הסוס, כן? פה מדובר על אחרי זה. מרדכי יצא מלפני המלך עם טליס ותפילין. איזה שמחה לעם ישראל. מה החידוש בזה? טוב, יפה. בואו באמת את זה ננסה להסביר. בפרט א' בפשט, זה כנראה צריך להבין מה הפשט פה, וגם בדרוש של הדברים. זאת אומרת, ברגע שהגוהן מסביר שזה לבוש מלכוס פה, זה הבגד של טליס, טליס ותפילין, או רשי על תחריך בוץ, טליס אוסי להיסעטף, עוד פעם. מצד הפשט הייתי מבין שמה שרשי מתכוון, זה טליס אוסי להיסעטף, גלימה. הוא מתכוון, כמו שאנחנו לובשים טלית, אנחנו לובשים חולצה וחליפה, ואז זה טלית, כן, שזה סוג של גלימה כזאת, כמו גולם, תחריך בוץ, זה כורך את הבן אדם. כך גם היה בלבושי המלכות, היה תחילס וחור בגדים, לבוש, ואז תחריך בוץ וארגומן מסביב. אני לא הייתי חושב שום דבר פה על טלי של מצווה, אבל אולי אחרי שהגוין אומר לנו שהכוונה פה טלי של מצווה, אולי גם מה שרשי מתכוון טלי סאוסי לאיסטף מתכוון גם טלי של מצווה? אני לא בטוח, אבל יש, אני לא אתווכח אם מישהו יגיד שזה מה שרשי מתכוון, כי אחרי הכל, לפי הגוין ודאי שיש פה רמז למצווה. צריך לציין רק דבר אחד, התרגום כותב בתרגום על המגיל הזה, התרגום על המגיל הזה מדרש, כן? סוג של מדרש ארוך כזה ומעניין, הוא מתאר פה בדיוק איך נראה בבגדים האלה, וזה היה נראה מקרפס ותחילס עם זהב טוב של אופיר וקבועים בו מרגליות ואבנים טובות, וזה היה נראה בצבע של ים מערב, ואחר כך היה לבוש כותנה מארגמן שמצוירים עליו כל ציפורי השמיים, וקיצור זה תיאורים בדיוק איך נראו הבגדים האלה עם כל הפרטים, ואז זה מרגין וחרב מדי, וקיצור זה כן ממש, הוא תאר את כל פרטי הלבוש, אבל הוא מוסיף שם ועביד לאילה מיני כלילה רב דווה, ולאילה מכלילה, היה מעל הכלילה סוג של כתר, הדבר של הראש היה טויטפון. מה זה טויטפון? טופויס תפילין, אבל הוא אומר דמקבין בדהווה שקבועים בזהב, זאת אומרת לא אני לא יודע, אבל על פי הלוחם מותר ללכת עם ציציס, עם תפילין על גבי קבוע בזהב? לא, לפי הגוין, הגוין אומר על זוב שזה תפילין. על, נכון, על זוב שזה תפילין, אז הוא אומר טויטפון דמקבין בדהווה, והוא מוסיף ואומר התרגום דיידין כל הממיו, מיו ולשוניו, שידעו כל האומות, העמים, האומות והלשונות, דיהו מרדכי היהודי, שהוא מרדכי היהודי, למקי מקר יודי כסיבי, שהתקיים הפסוק שנאמר על תפילין, ויחזום כל עמו דהר או ארום שמו דה שם יזכר יהלוך.
שיבראו כל עמי אורץ, כי שם השם נקרא לך. אז מעניין באמת העבורת הזה, וגם אם הוא היה לא, אומר דם מקבי מדעב, בסדר. אז אם קבוע בזהב, לא ככה מניחים תפילין. יותר מזה, הוא מניח תפילין בשביל שכל העולם יראה. הוא מניח תפילין, כי יהודי צריך להניח תפילין בכל זמן. גם אם הוא לובש כסר מלכוס, הוא מניח תפילין גם כן, מה הבעיה? אז זה לא הולך בדיוק עם הגויין, אבל אחסם סויפר בדרושס רוצה לטעון משהו מאוד מעניין. הוא טוען, מה זה הטרז אוב גדוילו? שהיה טרז אוב על הטליס. הטליס היה עם הטרז אוב גדוילו. הוא גם מסביר את זה בעניין של טלית, כן? לבוש, מלכוס, תחילס וחור, הכוונה טליס עם ציציס, טלית מצויצת. והטרז אוב גדוילו אומר, הטרה גדולה על הטליס. אומר, למה? כי בדרך כלל לובשים טליס ותפילין. אומר, אבל פה זה הרי היה חול המועד. אומר, אם זה היה חול המועד, אז הוא לא יכול ללבוש תפילין. עכשיו, האמת היא שהפשט הזה של החסם סויפר קצת קשה לי. למה? בגלל שלכאורה, לפי פשט הסדר המגילה, אז ויקראו סופרי המלך בעת ההיא בחודש השלישי הוא חודש סיוון בשלוי שבע עשרים בוי. הסיפור הוא שהסתובב עם הסוס ברחוב העיר, מתי היה? ודאי שזה היה בניסון, בחול המועד, נכון. אחר כך תלו את אומון, בחול המועד. עכשיו, מרדכי יצא לכחיכה עד שיחזרו השליחים מכל המדינות, שהלכו לתת את האגרות הראשונות, ערב פסח, כן? את האגרות הראשונות שהם יחזרו, ואז הוא הלך ושלח איתם עצמם את האגרות השניות, בשביל שלא יהיה בלבול, רגע, אולי אחד מהם היה מזויף. אז כאילו, שיהיה ברור שאותם אגרות ראשונות הגיעו עם האגרות השניות על ידי אותם שליחים לכל מדינה ומדינה. ככה מלבי מסביר. אז הוא בעצם החזיר אותם שליחים, ולכן הוא חיכה עד חוף ג' סיוון. בשלוי שווה עשרים בוי, והיכתב ככל אשר ציווה מרדכי אל היהודים ולך השדרפנים וכולו, וכתב, חתם, שלח את כולם, את הזכות ליהודים להתגונן, כן? שזה נכתב באיגרויס השניויס, מה? מה חסוף ספר עושה עם זה? רגע, אני לא יודע, ואז הוא מרדכי יוצא מלפני המלך בלבוש מלכוס תחילס וחור, אז מתי זה קרה? חף ג' בסיוון! איפה חול המועד? חול המועד של מה? אני לא יודע, אולי החסם סויפר מבין? אני עוד פעם, אני צריך להיים בחסם סויפר בפנים עוד פעם, כי ראיתי את זה, וכשראיתי את זה לא היה קשה לי השאלה, אז יכול להיות שאם אני אסתכל עוד פעם, אני אבין את התשובה, אבל כעת אני פשוט שואל, רק מציין שעוד לא ראיתי את זה אחרי השאלה. החסם סויפר אולי יצטרך להסביר שהוא מרדכי יוצא בעצם חוזר לחול המועד פסח. מוזר. לכאורה, המרדכי יוצא היה עכשיו, אחרי שליחת האגרות, המלבים גם מדגיש את זה, ואומר שמרדכי לא יצא בלבוש מלכוס עד עכשיו. למה? כי הוא עדיין עסוק בעבודה. רק אחרי שהוא הוציא את האגרות השניות, הוא הרשה לעצמו כבר שהוא יכול לצאת בלבוש מלכוס. אבל לפי החסם סויפר קצת קשה, כי הוא מנסה להעמיד שזה בחול המועד. לכאורה, לכן, למרות שהגויין גם מסכים שלא מניחים תפילין בחול המועד, כידוע, נכון? הגויין בביר הגרוב, שכון נורו. לא, גויין לא. לפי הגויין לא מסבי תפילין בכלל, בחול המועד. לכן, עם מין הגרץ ישראל, שנקבע על ידי תלמידי הגרו והחסידים, כן, שהם אלה שגרו פה, נקבע מנהג ארץ ישראל שלא מניחים תפילין בחול המועד בכלל, לעומת המנהג הקדום שהיה נהוג בכל העולם, שמניחים תפילין בחול המועד. זה כאילו זה אשכנזים. עכשיו, אבל הגויין הרי סובר שלא מניחים תפילין בחול המועד. ולכן הוא גם, הוא לא מסתבך עם החסם סויפר הזה, כי פשוט זה קרה בחוף ג' סיוון. החסם סויפר כנראה מעמיד את זה, שזה קרה בדרך אחרת, שבעצם הם היו כבר לפני כן. אבל טוב, דבר ראשון, אז מה יש לנו פה? יש לנו לבוש מלכוס, תחילס וחור, שזה בעצם הבגד של ציציס, וזה מה שאנחנו אומרים, ששן עשי יעקב, צהל ושמחו, בראוי שם יחד, תחילס מרדכי. מה השמחה הגדולה בלראות את הציציס? שאלתם את זה, וזה באמת שאלה טובה. למה זה גורם להם כזאת שמחה? איגרוי שניויס יצאו, רואים את מרדכי רוכב על הסוס? בסדר. רואים את מרדכי יוצא בלבוש מלכוס? ראו את התחילס, ראו שיש לו ציציס. אז יש ורטל כזה שאומרים שמה קורה בדרך כלל? הרי כל אחד שבהתחלה הוא משלנו, הוא עולה לגדולה, נהיה מפורסם, כבר שוכח אותנו. הוא עלה לגדולה, לפני הבחירות, אחרי הבחירות, כאן אחר כך כשהוא נהיה מפורסם, הוא נהיה גדול, זהו, הוא נהיה סלב, אתה כבר לא יכול לדבר איתו, כבר לא יכול... הוא עדיין נשאר קשור, הוא עדיין הולך עם ציציס, עדיין קשור, הוא עדיין בסדר. אין אחמונון זרה, הוא בסדר גמור. טוב, זה באמת ורטל ששמעתי. יש, בתיימד יקרו, רב חיים קניאבסקי, שיהיה בריא, כותב שתחיל איזה ציציס, אומר, ומרדכי הטיל ציציס בבגדי המלך. זאת אומרת, את הבגדים, בגדי מלכוס, בגלימה, הוא הרי לובש גלימה. עכשיו נתנו לו לבוש מלכוס, גלימה, אז הוא הטיל ציציס בגלימה הזאת. והעם ישראל שראו אותו,
עוד פעם, הוא הולך שרוכב על הסוס. לכאורה פה, אני לא יודע אם הוא... או אולי גם פה הוא רכב על סוס. פה היה רכיבה נפרדת על סוס, למרות שזה לא כתוב בפסוק. לכאורה הפסוק הזה לא קשור לרכיבה ההיא על הסוס, שמרדכי רכב באותו יום על ידי עמון. אולי, או שהם בעצם כולם מסבירים את זה, שזה כאילו, אז היה מרדכי יוצא. כנראה. ישראל שראו אותו רוכב על הסוס בבגדי מלכוס, לא הכירו. הם לא זיהו אותו. אבל כשהם ראו את הציציס, הם הבינו שזה מרדכי, ואז צהלו ושמחו. בהתחלה ראו איזה קצין ממשלתי בכיר, אתה מבין, עובר פה, עם לבוש מלכות, עם תחלת וחור וכל הדברים היפים. אף אחד, אתה יודע, וכמו, לא הכירו את יוסף. זה לא שהם לא הכירו אותו, הוא הזכיר להם מישהו מוכר. עוד פעם, הם לא זיהו אותו מפורש שזה יוסף, זה הזכיר להם מישהו מוכר, ולכן כל הזמן הם מדברים על יוסף. אשר ראינו צרת נפשו בהתחננו אלינו, אבל לחשוב שזה יוסף, לא, זה לא ייתכן, פשוט לא ייתכן. איזה כסיקן איז'יין, זה פשוט לא אפשרות. ולכן הם מתגלגלים, הם חושבים על יוסף, וחתנו עם יוסף, ולמה לא התייחד... הוא מזכיר להם את יוסף כל הזמן. אבל תכלס להבין שזה יוסף הם לא מסוגלים. פה הם רואים את חיילס, פתאום קולטים, הוא יהודי. הוא יהודי, אז הוא לא רק מזכיר את מרדכי, זה מרדכי. ככה רב חיים קניבסקי רוצה לטעון, שהתחילס גילה להם שזה באמת מרדכי הצדיק. יש באמת כמה מהלכים יפים, אז נתחיל דבר ראשון עם מהלך קצת למדני, יפה, שזה הרינס יצחוק, כותב הרב יצחק סורוצקין, יש לו ספר רינס יצחוק, הוא מביא מהבריסקרוב, נמצא בסטנסל, בכסובים של הבריסקרוב, שמה הכוונה, אויר שושן צוהלו וסומכו, לא בגלל שמרדכי היה לבוש בלבוש מלכוס תחילס וחור, אלא ששתי דברים נפרדים. זה היה יהודי מויסו ערב ושמחו וסוסים ויקור, וחוץ מזה מרדכי יוצא בלבוש מלכוס. ואיר שושן צהלה וסומכו, כשתי דברים. אומר אבל משישן אסיאקוי, והמשמעות היא, כך אומר הבריסקרוב, ששישן אסיאקוי צהלו וסומכו, בראותם יחד תחילס מרדכי. זאת אומרת שדווקא זה גרם, השמחה הייתה שראו את תחילס מרדכי. טוב, אז ככה, אז שואלה בריסקרוב על זה, יש לו שטיקל. אז הוא רוצה להגיד ככה, הגמורה הרי אומרת במגילה, דף תזיין עמד בייס, של היהודים הייתה אורה ושמחה וססום ויקר, אומר רב יהודה, אורה זו תורה. וסוסוין, איך זה, ושמחה זה יום טב. וסוסוין זו מילה. ויקר אילו תפילין. מה השמחה הגדולה? בזה מסביר שם רשי, שעל כל אילו גוזר הומון, על כל אילו גזר, אומון גזר, שאסור ללמוד תוירה, אסור לעשות יום טב, אסור לעשות בריס מילה ואסור להניח תפילין. זה היה הגזרות שלו, הוא אסר לקיים מצוות על כל אילו גזר אומון, זה היה גזרת שמד, הזמן של אומון. רק מה, אם ככה, למה אנחנו תמיד מגדירים, וההגדרה הזאת נמצאת בבח, בהלכס חנוכה, שהוא מגדיר שגזרות חנוכה היה גזרות על רוחניאס, וגזרות פורים היה גזרה על גשמיאס, ולכן, היות והגזרה הייתה לא... שהם חטאו באכילה, כך אומר הבך, הם חטאו באכילה במשתה של החשבי ראש, נגזר עליהם להשמיד ולאבד את הגוף, ולכן אנחנו חוגגים, והנס היה על ידי משתה, ולכן התיקון הוא על ידי חגיגה. כן? לך אגב, ראיתי אתמול וורט מהרב שטיימן, רב שטיימן אומר, לכאורה, אם הם חטאו באכילה, הם צריכים לתקן את זה בצום, ולא באכילה, שעושים חגיגה ואוכלים הרבה. יותר מזה, כתוב בגוין, כתוב שהוא היה אוכל ושותה הרבה מאוד בפורים. השאלה אם שמים את הפסיק אחרי האוכל או לפני האוכל, כן? זה אוכל ושותה הרבה מאוד, זאת אומרת גם אוכל הרבה מאוד או רק שותה הרבה מאוד. ואוכל רגיל ושותה הרבה מאוד. אבל אוכל ושותה הרבה מאוד, כך כתוב. על הגוין? על הגוין. על הגוין שבפורים זה היה דבר נדיר אצלו, בפורים, כל השנה הרי בולע שתי כזייסים, בפורים הוא היה אוכל ושותה הרבה מאוד. זאת אומרת, בסדר, עוד פעם, כל אחד עם הרבה שלו, אני לא אומר. אבל יש בזה עניין. אז זה התיקון אכילה. אומר רב שטיינמן, הנקודה היא פשוטה. התיקון להאכיל לא נכונה זה לא לאכול. התיקון זה לאכול קדושה. לאכול בקדושה. והאכילה של פסודה ספורים זה אכילה קדושה. אז הרבה מאוד זה הרבה מאוד. אכיל לקדושה, זה תיק גדול. טוב, בואו, זה נשמע מאוד מאוד חסידי, אבל ראיתי את זה אתמול בשם הרב שטיימן. טוב, בכל אופן, אומר, היה גזירה של אומן. עכשיו, רגע, אז אמרנו שחנוכה היה, התרשלו בעבודת המקדש, נגזר עליהם שהם לא יוכלו לעשות את העבודה בבית המקדש, והתיקון, זה הדלוק הזה, הם מסרו עצמם בשביל להחזיר את העבודה בבית המקדש, נעשה להם נס. בעבודת בית המקדש, והתיקון הוא הדלקת נרות, רוחניאס, ולכן הוא אומר שגם אין מצווה של סעודות בחנוכה, כך מסביר הבך בהלכות חנוכה בסימן הראשון. אבל כשנוגע לענייננו, אז רגע, פה אתה אומר שפורים היה גם כן גזרה שמד.
נכון? שהאומון הזה גזר לא לקיים מצוות. והגוהן מביא בהדרס אליהו בדבורים, עמד בייס עמד בייס, מה שגזר אומון להשמיד, זה להשמיד תוירו מישראל. אומר להשמיד, להרוג ולאבד, מה זה להשמיד? להרוג זה... להרוג. לאבד זה לאבד את זכרם. כל מקום שייך ליהודים לאבד לגמרי. שלא ייזכרו בכלל. אבל מה זה להשמיד? אומר להשמיד פירושו, אומר הגוהן, להשמיד תוירו מישראל. כמו שכתוב, דוירו של שמד, שלא יישאר שום מצווה ושורש מהתורה. שלא יישאר שום מצווה מהתורה. כך היה המטרה של אותו ראש של אומון. רק מה? אצל אומון זה היה תירוץ להרוג את היהודים. ואצל חנוכה לא רצו להרוג. הם הרגו כי הם רצו להשמיד. זאת אומרת, אצל אומון המטרה הייתה להרוג. כל יהודי בעולם, לא משנה מה המצב שלו, אפילו ילד יהודי, והתירוץ היה על ידי תוירו מצווס, בפרט לפי המהלך של המלבים, שכל הסיפור פה היה סביב הלאבד. כן, לאבד, לאבד אותם בתור ייחודיות של העם, ובפועל הוא רצה להרוג אותם. אבל המטרה שלו הייתה להרוג אותם, להרוג. ורק בדרך הוא השתמש בשמד. לכן זה נקרא שזה גזיר על הגוף, וזה גזיר על הנשומה, כי תלוי מהי המטרה. בכל אופן, אבל היה פה מצב של גזיר השמד. נכון? עכשיו, הרן בשבס, דף ממטס, הזכרנו את זה בשיעורים על חנוכה, הוא כתב שמה שכתוב שבשעס הגזירה, יארוג ועל יעבור, יאורג ועל יעבור, כן? שיארוג ועל יעבור, זה אפילו ארקס הלמסנה, כמו שידוע, זה רק לעבר על מצווס לא יישא עשי. אבל אם גזרו לבת על מצווס עשי, מותר, כיוון שאינו עובר בידיים. ועוד, כך לשון הרן, בסוגיה שם של אלישו בעל כנופיים, שהן יכולים לבטלה ממנו על ידי שיניחו בבית האסורים ותתבטל מעליה. וזה נפסק להלוכה ברמו בירדי יסימן קופנון זיין. בשיעורים על חנוכה באמת, הרחנו בזה הרבה מאוד על כל הסוגיה הזאת, ויש על זה כמה שאלות, להסתיר אמיר בקיבי איגר, באמת לא ניכנס לזה עכשיו, אבל כך נפסק. אז אם ככה, הניחו תפילים באותה תקופה או לא? התעטפו בציצית באותה תקופה או לא? אין הרי ארקס הנמסן על זה, נכון? לא צריך למסור נפש, כי זה לא איססה, זה עשה. לפי הפסק של הרמון, נפסק בשולחן ערוך. אז לא מוסרים נפש במקרה כזה. לכן עם ישראל לא מסרו את נפשם על לימוד התורה, על שמחת יום טוב, על בריס מילה, על תפילין, וכל המצוות האלה שהם מצווי עשי, שעוברים עליהם בשב ואל תעשה, ואם ישימו אותך בכלא, אז אתה לא תוכל לעשות את זה, אז על זה לא מוסרים נפש. ולכן אפילו שהיה שעשה שמד, אבל לא מוסרים על זה נפש. עכשיו, הרן כותב שם שאף על פי שאינו מחויב להרג על קיומיו, על קיומי, על לקיים מצווס עשי, אפילו אחר רשאי, הוא שואל, מה הדין מלשור בעל כנופיים? איך אלישור בעל כנופיים? יצא בשעת הגזרה עם תפילין, נכון? הגמור בשבס, ואז הוא הוריד את זה והחביא, והכסדור הגיע וראה קמפיוינו וכולו. אז דבר ראשון הוא שואל, איך הוא הוריד את זה? איך הוא הוריד? אז זה הוא מתרץ, לא חייב למסור נפש. אז הוא אומר, רגע, אם לא חייבים למסור נפש, אז למה הוא לבש בכלל? אז הוא אומר שבעיקרון מותר ללבוש, כן? אבל מותר ללבוש, אבל הוא רשאי למסור נפשו עליה ולקבל שכר. עכשיו, זה למעשה שיט הסערן, וככה רמו פוסק להלוכה, אבל דעס הרמב"ן, שהוא אסור לו להחמיר על עצמו כשהוא לא מחויב למסור נפש. והגוהן בירדיה, שם בקופנון זיין כתב, שלדעס הרמב"ם, אינו רשאי לקדש את השם, אלא אם כן השעה צריכה לכך, שהדור פרוץ וצריך חיזוק, ואז מותר לעשות את זה. עכשיו, לפי זה, בואו נעשה קצת את החשבון. לפי הרן, מורדכי לא היה מוסר נפש על המצוות האלה. לדעס הרמב״ם, אולי לא היה דור פרוץ במצוות האלה, מורדכי היה אסור לו אפילו למסור נפש בשביל המצוות האלה. עכשיו, הלבוש מלכוס מה זה? תלי של מצווה. תטיף את המלכוסה, תתחיל שבציציס, חור לבן שבציציס, עטר עזוב זה תפילין שבראש. כשהם ראו את מורדכי הצדיק יוצא עם תפילין וטליס, אז מה הם הבינו? שהגזירה שמד התבטלה. יפה, ברגע שהם ראו את מורדכי הצדיק יוצא עם טל איזה תפילין, אולי יהודים או יישא אוירו, זו תוירו ושמחו, זו יום טב וסוסן, זו מילה, ויביא יקור, אילו תפילין שבראש. כי עד היום לא מסרו נפש על זה. היה אסור למסור נפש על זה. ברגע שמורדכי יוצא מלפני המלך, לא באיזה פינה שהוא יכול להתחבות, הוא יוצא איפה שיש את כל השוטרים ואת כל השומרים, מלפני המלך, עם טליס ותפילין, איזה שמחה, צוישנס, יעקב, צוהלו וסומכו, בירוי סום יחד, תחילס מורדכי, הנה התברר שהשעה ששמד נגמרה, ברוך השם, הגזירה של אומון, התבטלה לה, יהודים היו סוירו וסיוחו וסוסי מיקור, טוירוב, פריסמילה וכל הקיומים של כל המצוס ביחד. יפה, זה מהלך יפה ש... הוא גם מאוד מתיישב בפסוקים, מאוד מתיישב במהלך פה, שכך כותב רינס יצחוק.
למעשה, יש עוד כמה וכמה דברים שיותר לעומק של הדברים, של להבין על מה היהודים שמחים בעניין הזה. יש בהתרס ישוע על פורים, הוא אומר ש... למה מפרשים דווקא את התחילס? אז יש את המהלך, זה מאוד קשור, הערכנו בזה בשיעור בתקופה האחרונה, בקידוש לבת של רב חיים פורטל, על הנושא הזה של אוויר לשמו. אוויר לשמו. כוחנו משום, אני לא להיכנס עכשיו לכל הסוגיה מחדש, עם הנפשחיים ועם כל הדיבורים, אבל רק נקודה אחת שנוגעת לעניין הזה, עוד פעם, זה יותר הסישוע, זה יותר על פי סגנון של חסידס. הוא אומר ככה, כאשר עובדתי, עובדתי, נכון? זאת אומרת, אסתר המלכה נכנסה לבית של החשבי רויש והלכה לעשות דבר שהוא לכאורה עביר. כמו שאני דבי יהודה בתשובה, כשהוא בא לדון על העניין הזה של אותה אישה שהייתה עם ראש השודדים וככה הצילה את כל הקבוצה של היהודים, אומר אני דבי יהודה שהיה אסור לו לעשות את זה, היה אסור לגברת הזאת לעשות את זה. למה? בגלל שאומר מה שאסתר עשתה, או מה שיעל, אשת חבר הקיני עשתה, הגמור בנוסד דף חוף ג', כל הסוגיה הזאת, זה היה רק בגלל שזה היה הצולס כל כלל ישראל. אבל היות ופה זה היה הצלה רק של קבוצה אחת, מה שאותה אישה עשתה עם השודדים, אז זה לא, אין לה יותר לעשות את זה. היה אסור לה לעשות את זה. טוב, עוד פעם, לא ניכנס לפרטי הדיון שמה, והרשבו בתשובה וכולי, כל הנושא הזה, אבל מה שנוגע לעניין, אסתר ודאי עשתה את זה. עכשיו, אסתר עשתה בעצם, לפי חלק מהפויסקים ודאי, אוויר לשמו. היא הולכת כאשר עובדתי, עובדתי, כמו שעבדתי מבייס אבו, כך אוי ועד ממחו, עד היום היא הייתה אצל החשבירוש רק באוינס, ועכשיו היא הולכת להיות אצל החשבירוש ברוצוין. ברגע שהיא תהיה עם החשבירוש ברצון, היא נאסרת על בעלה. בעלה מורדכי, היא מפסידה את מורדכי, אוי ועד ממחו, אני מפסידה אותך, אבל אני אפסיד. היא עוברת איסור. אסור ללכת להיות עם הגוי. אסור לה ללכת, והגמורה כבר שואלת את זה בעיקרון, נכון? תטייס בקסובס, גם מביא את הגמורה הזאת בסנדרי. וכל הסיפור הזה, מה היא עושה פה? כאשר עובדתי, עובדתי, אבל כל זה למה היא עושה? כדי להציל את עם ישראל. אבל, אומר, בני ישראל התמרמרו על כך. למה אסתר הייתה צריכה להציל אותנו על ידי אביירה? למה הדבר הזה? מה היא צריכה לעשות אביירה? עכשיו, מה קורה? אבל יש הרי דין של אסד דויך אלוהי ססה. כן, יש הדין של אסד דויך אלוהי ססה. עכשיו, בעצם גם באסד דויך אלוהי ססה, השאלה איך מבינים את זה, זה רשי ורמבן, ובאמת לא ניכנס לזה עכשיו, אבל לפחות, כמו שהוא מסביר את זה, כמו שהתרס ישוע מסביר את זה, הוא אומר שהאסד דויך אלוהי ססה, זה בעצם, הוא עובר עבירה, הוא מבטל אסה, כן, הוא דויך אלוהי ססה, הוא מבטל את אלוהי ססה, והוא מקיים את האסה. כן, הרמבן מסביר למה, הרמב"ן מסביר, רש"י אומר שבשתיהם בדיבורך עוד ניתנו, אני לא מתאפק, שניהם בדיבורך עוד ניתנו, זאת אומרת, התרא במקום של הלויססה לא אמרה, במקום של האסה לא אמרה את הלויססה. אל תלוי גם בתויסס, בחולין, אבל הרמב"ן על המקום אומר, הרמב"ן על המקום אומר שזה יש, עשי זה מצווה שעושים מאהבה, לויססה זה מצווה שעושים מיראה, ולכן המצוות מאהבה חשובות יותר מהמצווה מיראה. מצווה מהירה ומצווה מאהבה, מצווה מאהבה הרבה יותר חשובה כי היא מראה את הקרבה לקדוש ברוך הוא, ואכן המצווה ססה היא דוחה את המצווה לא יססה. טוב, בכל אופן הוא אומר ככה, כשאתה רואה שמצווה ססה דויכה לא יססה, הרי גם כאן הוא עובר עבירה, אלא כיוון שהוא לא מתכוון לעשות עבירה, אלא הוא מתכוון לקיים את העשה, הוא מתכוון לקיים את רצון השם, אז זה לא נחשב לעבירה. אומר, אם ככה, מהרעיון הזה אתה יכול להוציא שגם עבירה לשמו היא מצווה. עכשיו, מאיפה לומדים את הדין של עשה דויכה לא יססה? מתחלת בציצית. אדם יכול ללבוש איסור כלאיים אם הוא לובש תחילס בציציס, נכון? עכשיו, כשהעם ישראל רואים את התחלת, הם רואים שמרדכי לובש ציציס, כן? אז הם מבינים, תכריך, בוץ. מה זה בוץ? פשטן, נראה לי, לא? אז הוא, ובזה הוא לובש ציציס של צמר. אז הם רואים, רגע, הם מבינים, רגע, אז הוא מזכיר להם את הדין של אסד דויך אלוהי ססה, את אהבת השם, כן, אהבת השם, ואסד, עוד הרקיבלו מאהבו. ועכשיו הם בעצם גם רואים שאסד דויך אלוהי ססה, כשאתה בסוף מקיים מצווה, אז למרות שבעיקרון זה אווירה, אווירה נדחית מפני המצווה. אז הם סמכו על הנס שנעשה, כי אסתר הזה לא היה אווירה, זה היה אווירה לשמו. אז הם מרגישים, לא הכשלנו את אסתר באווירה בשביל להציל אותנו, הם מותר לה לעשות את זה. כי זה היה עביר לשמוע, שישן עשייה כבצועה לו ושמחו בירוי, שמח את חילס מורדכי, ככה הוא אומר, התרס ישוע. למה זה, לפי האיגר דקאלה, לפי המהלך של בני סוסחור, זה יוצא יותר יפה, אומר ככה, אומר, אל נוטו שיסולנו חטוס, הבאנו את זה שם בשיעור על עביר לשמוע, הוא אומר שמביא שעל ידי עביר לשמוע, שהיא בעצם מצווה, בעצם היא מצווה, רק זה עביר לשמוע, אפשר לפעול ישועה לכלל ישראל, שנובע מעשיית מצווה לטויבס עם ישראל, ועשיית רע לאומו ישראל.
רע לסויני ישראל. אומר ככה, צריך להמשיך, בשביל שיהיה ישועה לעם ישראל, אתה צריך להמשיך חסדים וגבורות, נכון? חסדים לעם ישראל, וגבורות ודינים וצרות לאלה שנגד עם ישראל. אתה רוצה שלנו יהיה טוב, ולהם יהיה גרוע, שהוא יהיה עסיקים עם הצרות של עצמם, שלא יהיה זמן להציק לנו. אומר, איך, אומר הבני סוסחור, איך מביאים לעולם חסדים? על ידי עשיית מצוות. אבל איך מביאים לעולם צרות? איך אני יכול לגרום שיהיו צרות למישהו? איך עושים דבר כזה? אז הוא אומר, על מדי מה שעושים אבירה. אומר האיגר דקאלה, אומר הבני סוסחור, שעל ידי אבירה לשמור, על ידי זוויה אביר מורדכי, וכל הדבר הזה, שהוא צווה להתענות ביום טוב ראשון של פסח, ואסתר מצווה על מורדכי שגם הוא יעשה אבירה לשמור. שעל ידי זה לא רק יהיה ישועה וטובה לעם ישראל, אלא יהיה גם מפלה ורעה לסויני ישראל. זה גם בבני סוסחור, חוידש ניסון, מי מרדה לטיל בפרדס, ברוש זיין. יצור, יש בזה עריכות בבני סוסחור. אני רוצה לציין גם יותר מזה. יש את הוורט של אבא שלי, שהוא אומר וורט נפלא ממש. אומר על בלושן המגילה, אנחנו אומרים, בברכות של אחרי המגילה, אנחנו אומרים, רוב אסריבנו, אדון אסדיננו, אנוקים אסנגמוסנו, המשלם גמול לכל אויבי נפשנו, והנפרו לנו מצורנו. ברוך אתה השם, אוקיי, לנפרו לעמו ישראל, או שרדים, אשכנזים, הנפרו לעמו ישראל מכל צוריהם, אוקיי, למו ישראל. יש פה שתי גרסאות, אבל גם איזה סדר זה הולך. בכל אופן, אבל הדבר הזה הוא כולו דינים. שמת לב, מה הלשון? אוקיי, רוב, הנפרו, המשלם גמול, האדון, הנויקם, תאר לעצמך, בן אדם הולך ברחוב, פתאום תופסים אותו איזה שתי שקוצים, מתחילים לתת לו מכות. הוא בורח, בורח, בורח בדיוק למזלו, צועק אל השם, מגיעים שוטרים. שוטרים תופסים את הבריונים האלה, נותנים להם כאלה מכות. הבן אדם עושה סעודת תודעה. עושה בסעודת תודעה, הוא נעמד ואומר, ברבונו של עולם, אני רוצה להודות לך על החסדים הגדולים, אני רוצה להודות לך על זה שהם קיבלו מכות, אני רוצה להודות לך על זה ששברו להם את השיניים, איך שהוא צולע. אתה בסדר? לא עבר עליך איזה משהו? מה קרה? תודה לקדוש ברוך הוא שיש אבא לילדים שלך. תודה לקדוש ברוך הוא שאתה ניצלת. מה אתה עסוק? איזה מכות הוא קיבל? זה מה שאתה אמור להיות עסוק? אתה ניצלת, תודה שניצלת. מה אנחנו אומרים? רב, דן, נפרם, נוקם, משלם גמול. מה זה? תגיד שומר, תומך, פודה, ישר, מציל. מה זה? שם קדוש. מה? תודה לקדוש ברוך הוא. על החסד שהוא עשה איתך, מה אתה עסוק במה הוא קיבל? את השאלה הזאת בעצם שואל גם הארי הקדוש. הארי הקדוש מדייק יותר מזה, הוא אומר, הרוב הסריבי נו, והדן את דיני נו, והנוקם את דגמתי נו, ואין המצרי נו, והמשלמים גם לכולם לנפשי נו. יש פה חמש פעמים נו. מי שיודע, יודע שחמש פעמים נו זה גימטרי המן זה פח, וזה חמש גבורות, וזה גם, ואינו, קיצור, יש את זה בהרבה מקומות, כן, כן, כל אביסינו, קיצור, זה חמש, זה גבורות. למה גבורות? נכון, אבל להודות על זה, זה עיקר ההודעה, הדבר הזה. אז חזרנו על הוורט הזה כמה פעמים, זה אבא שלי אומר, אריזל אומר, בשער כוונס, הרב אומר, שזה העוררה את גבורתך ולך לישועת עלינו. יש התעוררות הגבורות, ועל ידי זה יש לעם ישראל ישוע. מה קורה? מה זה הדבר הזה? אז זה מעניין, כי אם אנחנו מסתכלים על תחילת הפסוק, אנחנו רואים, אוי רואי רואי, גבור עושה חול, לכל ישועה סלון, הוא מתחיל ככה. לפני אפרים ובנימין ומנשה, עוררה את גבורתך, או לכל ישועה תלנו. איזה סדר זה? אפרים, בנימין, מנשה. איזה סדר זה? אם בני יוסף תחילה, אז זה מנשה, אפרים, בנימין, אפרים, מנשה, בנימין. או בנימין, אפרים, מנשה, בנימין, מנשה, אפרים. איזה סדר זה? אפרים, בנימין, מנשה. רק מה, טוען אבא שלי, זה הסדר של מלחמות נגד המולק. המלחמה הראשונה נגד המולק התנהלה על ידי יהושע בן נון משבט אפרים. המלחמה השנייה נגד המולק התנהלה על ידי שאול המלך משבט בנימין. הוא לא השלים את זה כמו שצריך והיה חסר שתי נקודות. דבר ראשון, ותעת אל השלל, שהוא לקח מהשלל שנאסר לו. ודבר שני, הוא הפסיד מה היה? שהוא ריחם על אגג והשאיר אותו בחיים, אגג והשלל, שתי בעיות. מי תיקן את זה? איש ימיני, מרדכי הצדיק, משבט בנימין, שבט בנימין, כן. אמא שלו הייתה מיהודו. לא, אפרים, בנימין, מנשה. השני זה בנימין, שאול מבנימין, החסיר את שלל והאגג, ואז מגיע מרדכי הצדיק, ומשלים את העבודה, הורג, על ידו נהרג אומון, שהוא צאצא של אגג, נכון? בחמלתו על אגג נולד אויב, ובא בי זו, ובא בי זו,
לא ישולחו אס ידם, ובביזו לא ישולחו אס ראש הטייבס, שאול. כי פה הוא מתקן את הפגם של שאול המלך. ואבא שלי טוען שלפי זה יוצא, שמשיח בן יוסף הולך להיות משבט מנשה. בדרך כלל יודעים שהוא משבט אפרים, אבל אומר, לפי מה שכתוב פה, אז אמור להיות שמשיח בן יוסף, שהוא הבא בתור שילחם נגד המולק, אמור להיות משבט מנשה. הלכתי לחפש באמת אם יש מקור שמשיח בן יוסף משבט מנשה. מצאתי גנזי ישראל, סול צ'ורט כבר כותב את זה, חיפשתי עוד, מצאתי מדרש. מדרש רבה בסוף פרשס נוסוי, כותב ככה, לפני אפרים, הוא כותב, זה המילים, לי גלעד, לי מנשה. יש שם את כל הלשוינס, כל הנשיאים, אז אחד מהנשיאים הוא כותב, לי גלעד, זה אליהו הנובי מתושבי גלעד. לי מנשה, זה משיח בן יוסף שהוא משבט מנשה, שנאמר, לפני אפרים ובנימין ומנשה, רועז גבורו, שכו לכל ישבו סלונו. מה הראיה? זה נראה מדרש פליה, אבל האמת היא זה בהפך, זה לא מדרש פליה שמצא תירוץ. הלכתי לחפש, אבא שלי אומר, פה כתוב שמשה רבן יוסף משבט מנשה. הלכתי לחפש, והמדרש אומר בדיוק את הפסוק הזה כמקור שמשה רבן יוסף משבט מנשה. משבט מנשה. אבל אתה רואה פה דבר אחד, כל פעם שנלחמים מהמולק, אתה צריך להגיע להתעוררות הגבורות. להתעוררות הגבורות. למה? בגלל שהספסמס מדבר על זה בעריכות, אומר שעל העמלק יש המון כוח, והוא נמצא במקום של כפירה מאוד חזקה, וקשה מאוד להתמודד איתו. וההתמודדות איתו זה רק להראות כמה הוא גרוע. כמה הוא גרוע. וכשאתה קולט כמה המולי גרוע, אז אנחנו ניצלים. אוי גרוע, אז גבור עושה, הוא מתעורר עליו גבורות ודינים, ואז אנחנו ניצלים. זה כמו, ינקה לגלינסקי היה אומר שאתה פונה לבחור בישיבה, שואל אותו, תגיד, למה אתה לא מגיע לסדר שלישי כמו שצריך? אז הוא אומר לה, תשמע, אני מגיע שתי סדורים, ההוא לא מגיע בכלל. טוב, אתה בא להוא, אז הוא בסדר, כן, הוא מגיע שתי סדורים. אתה ניגש להוא, שואל אותו, למה אתה לא מגיע שתי סדורים? אני? תפחות שומר שבת, תסתכל על ההוא. אתה שואל את ההוא, גם הוא יש לו למי להשוות את עצמו למישהו פחות ממנו, וככה הוא נהיה גבוה, אתה מבין? כל אחד נעמד ליד מישהו נמוך, פתאום הוא נהיה גבוה. נעמד ליד מישהו עני, וככה הוא נהיה עשיר. אז הוא אומר, זה לא טוב. אנחנו מתפללים, הוא אומר, אחרי תהילים, ביהי רצון. אז מה אנחנו אומרים, ולא יצטרכו עמך ישראל, לא זה לזה ולא לעם אחר. עם ישראל לא יצטרכו אחד את השני, ולא יצטרכו אומות אחרות בשביל להיות טובים. שנהיה טובים בעצם, שנהיה טובים מחמת עצמנו, לא בגלל שאנחנו משווים את עצמנו למישהו אחר שפחות טוב מאיתנו, וכך אנחנו נהיה טובים. בכל אופן, אבל אתה רואה פה שיש לנו נקודה שאתה צריך, בשביל להילחם נגד המולק, אתה צריך התעוררות הגבורות. נכון? בפועל זה עובד בהתעוררות הגבורות, שהוא לא בסדר, ולהמשיך עליו צרות, להמשיך עליו דינים. מה, לפי דברי הבני איסוסחר זה מצוין. הוא אומר, על ידי אבירי לשמוע, שהיא בעצם מצווה, אנחנו ממשיכים דינים וצרות לעולם, על הסונים שלנו, וכמו שמסביר הבני איסוסחר בעצמו, במאמרים לחודש ניזון, שזה מה שאסתר אומרת. מה, לפי זה טוב מאוד את האתרס ישוע הזה, שהוא אומר שאסתר עשתה בעצם אבירי בדבר הזה, אבל כשמרדכי הצדיק יוצא עם הלבוש מלכוס, עם ציציס, אז רואים פה שיש דין של אסת דריך אלוהיס עשה. אסת דריך אלוהיס עשה, זה אומר שהמטרה בסופו של דבר כשמתקיים רוצן השם, אז למרות שיש אבירי אלוהיס עשה זה טוב. עוד פעם, אני לא יודע אם זה ההבנה, אבל האתרס ישוע רוצה להבין שזאת ההבנה של אסת דריך אלוהיס עשה, זה הבסיס לאבירי לשמוע. וממילא היה פה שמחה גדולה לעם ישראל, אז היא לא חטאה, אז היא עשתה מצווה, כי אתה רואה שיש פה דין שעביר לשמוע, וככה בעצם נמשך הישוע הגדולה של פורים, שכולה אוירי רועס גבורו סכו, רובס ריבינו, אדונס דינינו, אנוי כמס דקמוסינו, שההתעוררות הגבורות עליהן בכוח העביר לשמוע של אסתר. יפה, אז זה בעצם יש פה עוד מהלך, יש פה מהלך נוסף. מנשה זה שמשיח בן יוסף, שזה בלעוס ידלובו יהיה גם כמצורה, שהקדיש ברוך הוא יכעס עליהם וככה יציל אותנו. הספסמס יש לו לושן בפורים, הוא כותב שם שהנס שלנו היה שזה שעומד נגדנו כזה נמוך. כי אם אנחנו לא היינו בסדר, אנחנו אפילו לא נקראים לא ישראל, זה לי רויש, לא יעקב שבחינה סוקיב, אלא יהודים. וישארתי וקיר בך עם עוני ודול וחוסר בשם הוויה. עם שאין לו כלום, דלו ועניו, אבל סומכים על הקדיש ברוך הוא. זה הכוח היחיד שיש להם, שהם עדיין מתפללים, עדיין מתפללים, עדיין בצרות שלהם פונים לקדוש ברוך הוא, למרות שהם לא רואים שזה עוזר, עדיין פונים לקדוש ברוך הוא, וחוסר בשם הוויה. אבל זה מצב לא טוב מבחינת עם ישראל. הנס שלנו היה שזה שנגדנו היה כזה שפל, שהקדוש ברוך הוא היה התעוררות גבורות עליו. אבל בני סוסחור אומר שבשביל להביא התעוררות גבורות צריך להיות אוויר לשמו. זה היה אוויר לשמו של אסתר. וזה היה אוויר לשמו של מרדכי עם יום תבריש של פסח. להביא לעולם את... וזה מתגלה בתחילת מרדכי שזה בעצם הכל לטובו. טוב, יש למה איזה עוד כמה מהלכים בזה, אני רואה שהזמן לא נותן לנו להרחיב. אולי, אם יהיה אפשרות, נעשה
שיעור נוסף על זה, אולי. אבל בכל אופן, אבל יש פה יותר עומק של הדברים, שזה להבין שיש פה הנהגה נסתרת. יש משגיח מנחל לויזנויס, מייציץ מנחל רקים. אז זה נראה לי רב סעדיה גאון, הגאון מדבר על זה באריכות, שיש אר השם יראה ויראה. יראה יראה זה יראה זה עד מתן תורה, עד מתן תורה היה יראה, זאת אומרת שצריך, לא היה אפשר לראות את הקדוש ברוך הוא בעולם, ואז יראה שהקדוש ברוך הוא התגלה בעולם. זה שתי מצבים של גילוי, יש הנהגה נסתרת ויש הנהגה מגולה. הנהגה מגולה של הקדוש ברוך הוא זה משגיח מן החלוי נויס. יש הנהגה נסתרת שזה מי ציץ מן החרקים. ציציס מרמז על ההנהגה הנסתרת. בפורים התגלה ההנהגה הנסתרת שהקדוש ברוך הוא דווקא בעולם חשוך, בעולם שכולו אתה לא רואה בו את שם השם, כמו שאבן עזרא מדגיש בתחילת, בהקדומה של עולם מגילה. אין שום השם השם מוזכר במגילה, לא ראו, הכל היה כאילו מקרי. כל סיפור של טיימינג מוצלח, לא יותר מזה. וגם שם הקדוש ברוך הוא נמצא, והאור הזה זה אור שמתוך חושך, שמתגלה דווקא באור של פורים, ולכן זה לא ייפסק לנצח, וכולו וכולו וכולו. אבל, וזה העניין הזה שאפשר להרחיב בו. יש קדוש הסלייבי, גם כן, בדרושים לפורים, לפני פרשס קיסיסו, שהוא מעריך גם כן בעניין הזה להסביר את העניין של טחיילס, עוד פעם, אולי נעשה שיעור נפרד ונדבר על יותר כל השכבה הזאת של העומק, אבל בוא נגיד בינתיים נקודה אחת שיותר קשורה לפשט. הנקודה הזאת זה רב רוחמות חזרחי, דווקא טועם בספר שלו. הוא כאילו עומד לדבר על כל הפזמון הזה. הוא אומר, שושנה סייקיף צהלו וסומכו. השושנה דווקא? למה דווקא בביטוי שושנה? הוא אומר, למה מייחסים אותה דווקא ליעקב? כאילו, ליעקב יש שושנה מיוחדת? כאילו, שושנה סייקיף, מה זה? הוא אומר, גם כן, למה לא ישראל? כן? לא יעקב ויצ'ימחו, ישראל. מה? למה לא שושנה זה ישראל? קיצור. בירויסום יחד, איך רואים יחד? מה המילה בזה? תחילס מורדכי, בלבוש מלכוס. למה רק את התחילס? תחילס של ציציס, אז מה מיוחד בזה? אז גם, למה תחילס מורדכי? למה ציציס של מורדכי? טוב, אז למעשה הוא, לא ניכנס לכל המהלך שלו, מה שנוגע לענייננו, הוא אומר שהיה למורדכי שתי תחילת. היה לו תחילת של הלבוש מלכוס. חלק מהמעמד החדש שלו, בחסדי השם, הוא זכה, הנה, עכשיו הוא משנה לשני למלכוס, הוא שני למלכות, הוא לובש בגד תכלת. והיה חוץ מזה עוד תכלת, התכלת של הציציס. בגד, חור, לבן ותכלס. וזה בא ללמד אותך משהו. לא קשה לתאר את השמחה, את הצהלה שהיה בעם ישראל מזה, שמורדכי נהיה שני למלך. מאיגרא רומא, מבירא עמיקתא לאיגרא רומא, כן? היו בכזה שפל המדרגה, והנה הם התעלו ויצאו עוד לפני כמה ימים. מורדכי הסתובב לו ברחובות בלבוש שק, צם, בוכה, צועק לשמיים. לא רחוק זה היה. לא לפני הרבה זמן כולנו צמנו, שלושה ימים, לילה ויום, צועקים לקדוש ברוך הוא בסכנה אדירה. וכל עם ישראל, 127 מדינות, נתונים בידיים של הראש הזה, להשמיד להרוג לאבד, רחמנא ליצלן. ועכשיו, כל עם ישראל עומד ורואה נהפוכו. רואה איך שהכל התהפך מול עיניהם, גדול הדור יוצא בלבוש מלכוס, שהמלך מלביש אותו בלבוש מלכוס. זה כזה פיצוץ של עושר, זה כזאת שמחה. הנה כל התפילות, כל הקטיקות, הכל מתקיים, הכל מתקיים. במקום שמורדכי הצדיק הסתובב עם שק ואיפר, הוא מסתובב עם לבוש מלכוס. המלבושים האלה, על בגדי המלך, הם מייצגים, הם מכריזים על הניצחון של מורדכי. אבל כלל ישראל ידעו, למרות הכל, שלא לתחלת הזאת חיכינו. לא לזה ייחלנו, לא מזה אנחנו מתפעלים. ודווקא ברגע הזה, כשכביכול הביגדי מלכוס יכולים לתפוס את עם ישראל, הם הצליחו לראות את האמת האמיתית, את הסיבה האמיתית לכל הסיפור הזה. לא, מורדכי, איך הם מכנים אותו? מורדכי הצדיק. לא מורדכי הדיפלומט, לא מורדכי המוכשר, לא מורדכי המנהיג, לא מורדכי עם הכישורים הבינלאומיים. מורדכי הצדיק. מורדכי שמקיים מצווס, מורדכי המאמין, מורדכי שדבוק בקדוש ברוך הוא, דבוק בתוירה, דבוק במצווס, דווקא באותו זמן שקל מאוד להתבלבל ולהפוך את זה לניצחון לאומי וניצחון של ה... כן, כולנו מבינים, בקלות הופכים את זה למשהו של הנה אני צפיתי ואני אמרתי אפשר לקחת כזאת הצלחה ולהפוך אותה, השם ישמור. הוא אומר, אבל אז דווקא באותו זמן כולם כאחד, יחד ראו רק את תכלס מורדכי, הם לא ראו שום דבר אחר, הם לא ראו את התכלס של לבוש מלכוס, לא את זה שנמצא מול העיני בשר, הנה ההצלה, אלא התכלס של הציציס, כי זה האמת, זה המלכס האמיתית של מורדכי. כשיש חיצויני איזו תפוקה, ואתה מצליח להתרכז בפנימי,
זה בסדר, זה נחמד. אבל כשהחיצוי נהיה מוצלחת, ואתה לא מתבלבל ממנה, זה היופי האמיתי של עם ישראל. שוישן אס יעקב צהלו וסומכו, בראוי סום יחד כל עם ישראל, תחיל אס מורדכי. הם הגיעו לשלמות, לחלק אמיתי מאוד, שהם ראו את האמס לאמיתית, את ישוע אס השם, וזה לא נצח, ובכל דויר ודויר, שיש מציאות, שאחרי הכל, וזה לא רק ישראל, אלא גם יעקב, גם במצבים של ירידה וגם במצבים של עלייה, גם במצבים של איש תם יושב ועולים. כל מצב, השמחה והצהלה הייתה, השמחה של יעקב הייתה, כי אז עם ישראל מגיע להכרה המלאה, לכוח האמיתי, שוישנס יעקב צהלו וסומכו, בראוי סום יחד, תחילס מורדכי, לא את התחילס של הלבוש מלכוס, אלא את הלבוש של תחילס מורדכי. זה מהלך יפה של רב ברוך מותחה שהוא בא להדגיש את הנקודה הזאת. וזה הייתה השמחה של עם ישראל באותו זמן, השמחה שהיה להם בציציס. יש עוד הרבה מה להרחיב בזה, אולי אם ניתן הזמן נשתדל בלי נדר להרחיב בזה. שכח. פרי לך.